לאחרונה התחלתי לראות כאילו סרטים על צמחוניים, טבעוניים, אלה שלא אוכלים בשר, אלה ש... זה כל השאלה. אוקיי. ורציתי את ההבחנה שלך בעניין. על מה? על הצמחונים? כן, אלה, אלה שלא אוכלים בשר, כאילו שאנחנו עושים רע לחיות, והם סובלות, והם הכל וכל זה. עכשיו יש שתי תשובות. תשובה ראשונה אומרת, לך לאתר, תכתוב צמחונות ותחפש. לא, בלי שאני. אה, כן? כן, כן. אפילו עשיתי לך את השירות הזה לסך. ראיתי, עוד הספקתי שעה וחצי, שעה חושב. עכשיו, עכשיו, יש תשובה נוספת, מה אתה חושב? בוא נדבר על זה, מה אתה חושב? אתה באמת חושב? מצד ותכף נגיע, אם אתה חושב, אז למה אתה שואל? את הרעיון את שואל. יש לי שני צדדים. נו, איזה שני צדדים? מצד אחד אני מסתכל. רגע, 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 יש שני צדדים? בעיניך? אז מה השאלה? לא, שני צדדים. לא הבנתי עדיין למה אתה שואל. אמרת שאתה יודע את התשובה, שיש צד כזה צדד. אני לא יודע, אני רוצה לשמוע את הדעה שלך. מה אכפת לך מהדעה שלי? נקווה, אולי זה רעיון לך? למה אתה צריך רעיון אחר? אבל יש לך את התשובה, שיש צדדים כאלה וצדדים כאלה. למה אתה צריך רעיון אחר? היחיד שאמור לדעת את התשובה הזה. כן, איתה זה היה גם דומה על אותו נושא. כן, נו, אז למה אתה שואל? מה אתה רוצה לדעת? למה אתה שואל? יש לך תשובה. כי אני נקרא בין כן ובין לא. כי זה גם כן וגם לא. אז למה אתה שואל? כי אני לא מוצא את עצמי באחד מהם. כאילו סתם. אי אפשר, זה גם כן וגם לא. אולי זאת התשובה. רגע, שנייה, אז למה אתה שואל? אז למה אתה שואל? למה אני שואל? כן, זה מעניין, לא? יש גם כן, יש גם לא, תמיד יהיה יתרונות חסרונות, אז זהו. למה אתה שואל? יש גם לא, אבל למה אני שואל? מה, סגרת למה אתה שואל? תהליך שיהיה. רק עכשיו נזכרת? לא, שהצבעת, לא יודע. אתה אפילו נרשבת לידה באותו יום. כן. מה? אתה עכשיו שאלת אותי שאלה? למה שאלת אותה? שאלתי, יש לך את התשובה שרציתי לדעת, אתה... אבל למה אתה רוצה לדעת? אבל יש לך את התשובה כבר. אתה יכול לתת לי עכשיו נימוקים מה טוב בצמחונות, נימוקים מה רע בצמחונות. מה אתה צריך פה? בסדר, ואין אופציה, ויש גם וגם, וזהו, וזה מה שיש. אז למה אתה שואל אותי? שאלתי אותך, אני רוצה לדעת מה אתה חושב. כן, אבל למה אתה... דעה במקום אחר שאולי אני לא רואה... אבל תביא למרצית מה הדעה שלך. אבל למה הוא צריך? לא, תקשיב, תקשיב. אם אתה שבע, גם אם אתה חושב שיש שם אוכל מאוד טוב, אתה לא תלך לשם, כי אתה שבע. אוקיי. אז מה אם אתה מחזיק מהאוכל שיש שם, אבל אתה שבע? אבל זה כבר משהו רוחני, אז זה כבר... אתה יכול לקבל אותך מה שיותר, זה כבר... לא, משהו רואה. זה לא מוגבל פה בקרפיות. לא, אבל אם אתה, רגע, אני רוצה שהוא יענה לשאלה. אז בואי שאלה אחרת, למה יש לך שאלות על כל דבר? זה גם שאלה. לא, לא, אבל בוא נלך על השאלה, אבל בוא נלך על השאלה, התשובה פשוטה, אבל בוא נלך על השאלה הספציפית הזאת. אתה עכשיו שאלת שאלה, מה אתה חושב לגבי צמחונות? אתה חושב שיש יתרונות? מה אתה חושב? שני צדדים לפה ולפה, נכון? אז למה שאלת, למה חשוב לך לדעת מה אני חושב? רוצה פסיקה. תפתח לי עוד איזה משהו כאילו של הבנה, של ראייה, של הסתכלות. אולי תשכנע אותו שלאכול בשר יותר טוב, אז הוא יעבור לצד השני. ומה עם מה שאתה חושב? אני בגדול אני לא יודע. אבל יש את מה שאתה חושב, אתה חושב שיש לפה ולשם, שני צדדים. כמו שאמרת, יש בזה יתרונות ויש בזה יתרונות. נכון, נו, אז מה אתה מצפה שאני אגיד לך? זה פשוט עניין של גירוי מחשבה לכאן או לכאן. אין לך הרי תשובה סופית. הרי אתה תגיד את הדברים לכאן ואת הדברים לכאן, וזה יגרה לו את המחשבה, ויביא אותו לאיזושהי מסקנה. אבל למה? אבל יש לו את המסקנה, אבל הוא יודע מראש. מה המסקנה שלך ומה המסקנה שלו? אתה פשוט תדבר, והמחשבה שלו תתגרה לשני כיוונים, ובסוף הוא יחליט את מה שהוא יחליט. זה הכל. אנחנו מחפשים פה גירוי מחשבתי. בכלל, כולנו יושבים פה כי אנחנו מחפשים... איפה את יודעת? מה אני מחפש? מה? רגע, לא, לא, אפשר, לא, זה בהפסקה. זה שאלות של הפסקה. בסדר, אז אני. אתה. בסדר, אז יש בעיה. אוקיי, הלאה, או שאין בעיה. אז תסביר לי אתה, למה אתה שואל? התשובה פשוטה, אבל אני רוצה שתבין למה שאלת. בוא נחשוב למה שאלת, בוא נחשוב, בוא ננתח את זה. כדאי כזה נכון, יש או את זה או את זה, תבחר, או תבחר, או כן תבחר, מה זה משנה, זה שאלה. אז למה בכל זאת שאלת? כי רציתי כאילו לשמור. למה? למה? יש לי תשובה שלי. כן, מה התשובה שלך? שאולי אתה מוטרד מההשלכות של הבחירה שלך.
אז מה, אבל יש לו, אבל מה אני יכול להגיד לו? יש לו את ה... אבל יש לו, נכון, הוא מוטרד. אבל למה הוא מוטרד? אני לא בטוח אולי. אז הוא לא, הוא לא אמר שהוא מוטרד מהמחשבות מסוימות. הוא שאל אותי מה אני חושב על עצמי. הוא שאל, הוא רצה להיות בעד ונגד, אבל יש לו בעד ונגד. למה הוא שואל אם יש לו בעד ונגד? כי אין לו את כל הבעד והנגד, כנראה. הוא חושב שהוא לא רואה את כל התמונה במלואה. את מחליטה מה הוא חושב? לא, אני, את, גם היא דיברה. נכון, נכון, אבל אני רוצה, אבל אני מסכים. נותנים השערות, אנחנו לא יודעים מה הוא חושב. אבל אני רוצה, אבל שהוא יגיד. נותנים השערות למה שהוא חושב. אני רוצה, מה אתה חושב? אני אגיד לך כאילו, למה כאילו אני, כמה אני חושב, כאילו. בוא נגיד, אודה, הוא לא היה אוכל בשר וכל דברים האלה. אולי, זה משכילו התיאוריה שלהם, בסדר? הוא אכל בשר של ירקות וכאלה. ורבי נחמן באותו שהוא אוכל בשר. נניח, נו. נגיד, כאילו בשר, כאילו על פי היהדות הוא הלך. משהו עכשיו, זה... אין לי שאלה, כאילו לא יודע מה אני שואל. טוב, אז בוא, אז למה בכל זאת שאלת? אין לי מושג. לא, אבל בוא תחשוב בהיגיון. כאילו, הייתי בטוח, מה, אני חושב, כאילו... לא, אין לו מה לשאול. תקשיב, בוא בפשיטות, לא, לא, לא. בפשיטות, בפשיטות. טוב, טוב, בפשיטות, תקשיב. אתה, לגבי צמחונות, אתה חושב שיש צדדים בעד וצדדים נגד. עכשיו, אתה גם מניח שאני אגיד לך שיש בעד ונגד. עכשיו, אתה לא בטוח, כי הרעיון הוא בסופו של דבר, אתה שאלת כי יש לך ספק. יש לך מלא מידע, אבל יש לך ספק האם הוא משקף בדיוק את המציאות או לא. נניח שיש לך 50 טיעונים בעד ו-50 נגד. זאת אומרת שכשאתה אוכל בשר, יש לך 50% אתה שבע רצון, 50% אתה לא שבע רצון. עכשיו, אתה רוצה לדעת מה האמת, האם באמת זה 50-50, אולי זה 80-20, אולי זה 80-20, אולי זה 90-10. אתה רוצה לדעת האם מה שאתה חווה, האם הוא מותאם למציאות. זאת אומרת, עכשיו, קודם כל אתה לא בטוח שיש צדדים לפה ולפה. כולי אני יכול להגיד לך באופן מוחלט תשובה. אתה לא יודע, אולי... אבל דבר נוסף, גם אם אתה בטוח ב-100% שאני אתן לך צדדים לפה ולפה, אבל יש לך ספק לגבי המינונים של הצדדים. לדוגמה. מה הבנת? זאת אומרת, שאלה, מה שאני בעצם בא להגיד, שגם שאתה יודע את המידע, עדיין יש לך ספק, איך שאומרים, האם הוא האמת, האם הוא כל האמת, האם הוא אך ורק האמת. את האמת, את כל האמת ורק את האמת. זאת אומרת, יש לך אמת, אבל קודם כל אתה לא בטוח שהטיעונים שלך הם אמיתיים, זאת אומרת, אולי הם טיפה שונים, אתה לא בטוח שהם כל האמת, ואתה לא בטוח שהם רק האמת, כי יש עוד דברים, ואתה רוצה לכוונן את עצמך לזה. לכן שאלת, מה הבנת? למה שאלת? זה הגיוני לך? כן, הבנתי שכאילו שהיה לי, בוא נגיד, 50 סיבות לפה, 50 סיבות לפה, אבל אני רוצה לקייל את עצמי, לדעת אם כאילו, אם זה, אם כאילו, יש עוד הדעה שלך, כדי לקייל את עצמי, בסופו של דבר אני שואל, כדי לדעת איך לבחור. לא כדי לדעת, לא, אוקיי, להבין, כן, אבל זה אומר שלמרות שאתה יודע, יש לך ספק לגבי הידיעה. ואתה מנסה לצאת מהספק, אתה רוצה להגיע למוחלט. כן. אתה רוצה להגיע למקום שתיפטר מהספק, שלא יהיה לך ספק, הספק משגע אותך. היא לדוגמה אמרה שאנחנו באים לפה בשביל לגרות את השכל. מי שבא לפה זה בגלל שנמאס לו לגרות את השכל, הוא רוצה שקט מהשכל. השכל כל היום שואל אותו שאלות, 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 אומר די, נמאס. תן לי את התשובה, רוצה להיות סגור עליה, רוצה להפסיק לשאול. אבל העובדה שמה שאנחנו, ככל שאנחנו עומדים יותר, אנחנו מגלים שכאילו... בגדול אין תשובה והכל נכון והכל... אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי את זה. אני אמרתי, אני רק רציתי לתת עוד היבט. מי שבא לפה, אפשר להגיד שהוא רוצה לפתח את השכל, אפשר להגיד שפשוט נמאס לו לפתח את השכל, אומר, תן לי כבר את התשובה, את הפתרון, ואני רוצה לנוח. אתה מבין? אני באתי פה גם, החיים מובילים אותי. בסדר, בסדר, טוב, אבל...